ברוכים הבאים לפודקאסט מבית מתן, מפרשות שבוע שבו אני, חיה בינה כץ, מנכ"לית מתן והרבנית דוקטור עדינה שטרנברג, מעצבת במתן, משוחחות על הפרשה, ההפטרה ואירועי השעה. שלום עדינה. שלום חיה. אני כן אגיד מה הפרשה, אבל לפני כן אני רוצה להגיד שזה שהבוקר קראנו בחדשות שנפטר חייל בשם נדב, אמרתי, אני לא מאמינה, כאילו זה כל כך... את יודעת, כמו שאת אומרת, שאנחנו מחפשים את המשמעויות כל שבוע בפרשה, אבל השבוע זה היה קשה, אבל נחזור. אז פרשת שמיני היא הפרשה השלישית של ספר ויקרא, הפרשה מתחילה בחנוכת המשכן ובמות שני בני אהרון, וממשיכה באיסורים המיוחדים לכהנים, ובאופן שבו בני אהרון צריכים להתנהג לאחר מות קרוביהם. בסיום הפרשה מובאים דיני מאכלות אסורים ודיני טומאה וטהרה, כגון שמונה שרצים ונבלת בהמה. והשבת גם נקראת שבת החודש, השבת שלפני ראש חודש ניסן, הבא עלינו לטובה. שבת זו בו אנחנו מוצאים שני ספר תורה וקוראים את פרשת החודש במפטיר בספר שמות פרק י"ב, פסוקים א' עד כ"א, ופרשת החודש עוסקת בדיני קורבן הפסח. כמו כן מוזכר בה שניסן הוא החודש הראשון של ענייני קידוש החודש, וההפטרה מספר חזקאל ממהי עם שינויים לפי הנוסחים השונים, היא עוסקת בדיני חג הפסח וקורבנותיו בבית המקדש השלישי. אז בקצרה על הפרשה. אכן, כן, אנחנו ממשיכות קצת בעולם הקורבנות בפרשת השבוע, למרות שפרשת השבוע אנחנו קצת סוטים לטומאה וטהרה ודברים כאלה, ודווקא אנחנו מקבלות חזרה את הקורבנות במפטיר, שמדברים על קורבן פסח, וגם בהפטרה, שזה בעצם איזשהו סוג של שילוב גם בין חנוכת המשכן, או חנוכת המקדש של בית המקדש שרואה יחזקאל, והוא עצמו מתחיל באלף ניסן במשך שבעה ימים, ואז גם מדברים על פסח. אז ככה ההפטרה בעצם משלבת לנו גם את היום השמיני וחנוכת המשכן של הפרשה, וגם את קורבן פסח של המפטיר. את אמרת שקצת עזבנו את הקורבנות, אבל אני בעצם חושבת שהפרשה מתחילה בקורבנות, כן? היא מתחילה בקורבנות האנושיים לצערנו שבני אהרון שילמו. נגיע לזה יותר מאוחר, כן? אבל מבחינתי היה איזו הפסקה קצרה, אבל זה חזר למה שדיברנו שבוע שעבר על הקורבן של אברהם. אבל זה נמשיך. אבל בעצם, והיא ביום השמיני הזה, לאורך ההכנות, היא דלי השביעי באוקטובר. אנחנו בעצם, השמיני הזה לא בטור, לא ברור מתי הוא, אז אולי ההפטרה דווקא משלימה אם זה א' או ח' ניסן, כן? מה זה ה... כאילו, יום שנקרא יום שמיני, כן, אז מעל הטבע וכל מיני דברים, אבל זה היה איזה יום שהקדישו אותו, כן, ואמרו, זה יום השמיני, ומפה והלאה אתם הכהנים ממשיכים את העבודה שלכם לבד, ובאותו יום שמיני קרה האסון הנורא, כן, ולכן זה כל הזמן החזיר אותי לשביעי באוקטובר, כן. אם היית הולכת לשמיני עצרת, היה יוצא לך יפה, אוקיי? אנחנו כל הזמן מדברים על השבעה באוקטובר, אבל הוא גם שמיני עצרת, והוא מתחבר פה בעניין. גם שמיני עצרת, גם שמחת תורה, הרבה דברים, אבל בסופו של דבר לכולה עלמה המלחמה היא בשביעי באוקטובר, וזה מה שנראה לי, כאילו, לפחות לא הרסנו עוד איזה חג, כן, כמו מלחמת יום כיפור. אני חושבת שכן. אבל את צודקת, גם בפרשה וגם בחיים שלנו, היה אירוע שהיה אמור להיות מאוד מאוד משמח ומאוד מאוד מרגש, וגילוי שכינה, וגילוי שכינה גם קורה בצורות שאנחנו פחות אוהבים אותם. פחות אוהבים ופחות מבינים, ואני חושבת שהאמת היא, הכנסתי את השבת עם האירוע שהיה באגוז, אחד האחרים שלי באגוז, אז אני מכניסה את השבת עם הודעה של דן בסדר, ברוך השם. בעצם כאימא לחיילת, כן, היא לא חיילת קרבית, וכדודה לחיילים, זה השכבת גיל של הבת שלי והחברים שלה והבני דודים שלה, אני מרגישה שהחיילים שלנו הפכו כמו הדודים והבני דודים של אהרון, שבאו כתוב בפסוק ד', ויקרא משה אל מישאל ואל צפן, בני עוזיאל דוד אהרון, ויאמר אליהם, קרבו סו את אחיכם מאת פני הקודש אל מחוץ למחנה, ויקרבו ויסעום בקודנתם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה. אז בעצם גם השמות האלה, כן, כמו השמות שאנחנו כל הזמן מדברים עליהם של החיילים, אבל השמות פה שבאו, וגם איך שרשי כותב פרשנים אחרים שהם גרירו אותם, ומחוץ לאוהל מועד, מישאל, אל צפן, עוזיאל, השמות הכל כך קדושים, בכל השמות האלה גם יש את שם הקדוש ברוך הוא, כן, הקדושה והעצב מעורבים בנסיעת הגופות האלה, ובתהליך השיקום אחרי האש הזרה שאכלה אותם. את בעצם מזכירה פה, חוץ מהשילוב של האבל והשמחה ביחד, שהם מלתי נסבלים, דווקא בגלל שהאבל קורה בזמן שמחה, זה הופך את זה אפילו לעוד יותר בלתי נסבל. את מדברת על התפקיד של הבני דודים לקבור את הגופות, בזמן שבעצם אהרון ובניו האחרים צריכים להישאר בתוך אוהל מועד, הם צריכים להמשיך בעבודה, וזה מאוד מתחבר, אני חושבת, לתקופה שלנו, שיש אנשים שהם כל כך עסוקים במלאכת הקודש,
שאפילו אין להם זמן ממש להתאבל. מה את חושבת? היו לא מעט אנשים שרצים לתוך עזה, בזמן שאחרים צריכים להוציא גופות, וצריכים לטפל במתים. מהתחלה גם הביאה, את יודעת, כל כך הרבה מתים, שהיה כל כך קשה לטפל בזה. ויצא איזשהו סוג של דיסוננס, באמת התורה אומרת, אתם הכהנים, אתם צריכים להמשיך לעבוד, אתם אסור לכם להתאבל, ואסור לכם לפרוע ולפרום, וכל הדברים שעושים אבלים, והבני דודים שלכם יטפלו בזה. וזה גם מדגיש לנו, שוב, את המחיר שמשלמים אנשי ציבור, אנשים שכאילו זה צ'ופר להיות כהן, לעבוד בקודש, אבל, כן. אבל זה לא באמת, כלומר, קורח ועדתו, אתה יודע, תמיד מהצד זה נראה לנו שאלה שקיבלו להיות משרתים בקודש, שזה יותר כיף להם ושיש להם זכויות יתר, אבל איזה מחיר זה דורש מהם? זה דורש מהם לשים את הצד האישי שלהם בצד, ולהמשיך לעבוד בשביל עם ישראל, פה לדעתי אהרון לקח את זה גם one step further, כן, שהוא, כשאהרון, וידום אהרון, כשהוא, אני חושבת שהוא היה בכזה הלם, שהוא לא ידע מה להגיב. כאילו, הוא היה בכזה עושר ושמחה, ואתה, סוף כל סוף הוא זוכה לתפקיד שהוא ייחל וציפה לו והקיבה לו, והוא פשוט שותק. כל כך קשה לדעת מה השתיקה הזאת, אפשר להמיס לזה המון דברים. המון, המון, כן, אני בראשי ממיסה על זה דם, כן, הוידום הזה, הדממה והדם פה, לי, אבל אני בטוחה ש... אחרים יגידו צידוק הקדין, אחרים יגידו... בקרובה הקדש. נכון. זה מה שמשה אומר לו, אבל אני, בסופו של דבר, הוא לא יצליח להוציא יגע מהפה, והוא גם אמרו לו, כאילו, אל תתאבל, אל תזה, ואמרו לו, וכל העם יתאבל איתך. העם יתאבל לא איתך, אלא במקומך. נכון. בסוף ספר שמות, את שמת לב שגילוי שכינה היה לעיני כל בית ישראל, ושבית ישראל מופיע שוב אצלנו בפרשה, כי בית אהרון לא בוכים, בית ישראל בוכים במקומם, כלומר יש מקום כזה של סוג של שותפות, אתם עובדים פה במקדש, במשכן בשבילנו, ולכן אתם צריכים סוג של להעלים את המקום האישי שלכם, ואנחנו ניקח על עצמנו את המקום האישי במקומכם, אנחנו נבכה בשבילכם. למרות שזה רק כתוב, אחר כך לא ממש מסופר לנו על... איך עם מתאבל על שליחי ציבור, איך עם מתאבל, כי גם הרי אנחנו בפורים האחרון עשינו איזה מסיבה קטנה במתן, נעשה הקראת מגילה ואמרנו נעשה מסיבה קטנה, כן? וקיבלנו תגובות ואיך אתם עושים מסיבות, אז זה גם, את מבינה, איך עם או איך מוסד מתאבל, כן? כשיש מה שקורה בחוץ, אני חושבת שגם כל עירייה ועירייה חובה את זה עם העד לא ידע או עם המסיבות. נראה לי שזה אפילו יותר מזה, כי פה השאלה היא לא רק יש שמחה לאומית ואבל פרטי ואיך... ואבל שהוא גם לאומי, האמת, ואיך משלבים אותם ביחד, פה אני חושבת שבתוך הסיפור הגדול הזה, את גם יכולה לתהות לעצמך, ואני חושבת שזה גם יבוא לידי ביטוי בהמשך, אולי גם כעסו עליהם. אולי האנשים האלה ששילמו בחיים שלהם, אולי גם פתאום שואלים, רגע, למה הם מתו? איפה המקום הזה שהשם אומר, וכל בית ישראל יבכו את השריפה, ושמים רגע את השיפוטיות גם בצד, זה גם כן שאלה מאוד גדולה. לא ברור, כן, הכל פה מאוד מומעם, גם הוידום, גם מה הם בדיוק עשו, כן, אפילו רשי עצמו, הוא מביא כמה דברים, כשרשי מביא גם הדעות, כן, אז בגלל שהוא באמת לא בטוח מה קרה, אז הם... יש אנשים שדוממים ויש אנשים שמדברים עוד ועוד ועוד כדי לתת הסבר, כן. כן, לא, אז רשי אדמה הציקה ועוד יותר הציק לו, מה הם עשו, כן, מה יכל להיות כל כך גרוע שהכל התחיל פה בחגיגיות וב... שמחה שהם, אז או שהם היו שיקורים כי מיד אמרו להם לא לשתות, או שהם הורו הלכה שלא קיבלו, כאילו, או שעלה להם כאילו אדם לראש, אבל ברור שיותר נשאר פה מיומעם עם האשן של האש, כן? מה בעצם הם עשו? נשאר בתוך האשן, ככה אני מרגישה פה על מעשיהם בני אהרון, וכמה פסוקים קודם כתוב, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם. לפי הפרשנים, פה, למרות שברכת כהנים כתובה יותר מאוחר, כן, זה בעצם איזושהי נשיאת ידיים וברכת כהנים של אהרון. וכמה פסוקים אחר כך מיד, זה הפסוק שקראנו קודם על הנשיאת הגופות, כן, אותו נשיאה, אז נכון, זה לא בדיוק אותו דבר, ופה הדינה בטח תקשיבי. כי הובוסו את האחיכם, נכון? נושאים אותם באמצעות. נושאים שוב את ה... אז זה אותו שורש, כן? נושאים אותו דבר. ולי זה הזכיר, זה נשיאה שאהרון, כן, אמרנו לפני בסוף שמות, כן, בפרק כ"ח פסוק למד, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני אדוני תמיד. כמו שהוא מברך את עם ישראל ומתפלל לעם ישראל, וגם כשהוא, אז עם ישראל מחזיר לו. אז פה זה היה המשפחה הקרובה שלו, אבל גם אחר כך הבחייה של עם ישראל היא יחד איתו. זה באמת, המקום הזה של האישי מול הציבורי, זה מרגיש שאהרון באיזשהו מובן, אנחנו כאילו נכנסים לו לתוך המשפחה. ורואים את האבן שלו ואת הדממה שלו, אולי הוא דומם בגלל שכולם מסתכלים עליו. יכול להיות שאחר כך בחדר היו לו דברים אחרים להגיד, אבל הוא איש ציבור והוא חייב לעמוד לפני כולם, ואסור לו להוציא משפט מהפה
שאחר כך יתפסו אותו עליו, אבל הוא משלם את המחיר של להיות איש ציבורי על ידי זה שהוא מוותר באיזשהו מובן על, על המקום האישי. הוא לא יכל להתאבל פה על הבנים שלו, אני חושבת שזה אהרון שחווה כל כך הרבה, אמרו לו טוב פה עכשיו, אתה ממש דמות ציבורית, זה עדיין בתוך החגיגות, אתה עדיין כלי. אגב, זה עדיין חלק מהדיון שהיה גם על פורים וגם יהיה על פסח. ויום העצמאות כבר התחילו. כן, אבל זה נכון שבתוך העולם ההלכתי יש ניסיון גם בהקשרים רגילים, לא של הכהן הגדול והבנים שלו, אלא גם בהקשרים אחרים, איך הם מתמודדים עם אבל אישי מול אבל ציבורי, או מול שמחה ציבורית. כן, אנחנו יודעים שהרגלים מבטלים את השבעה. למה? כי השמחה הציבורית גוברת על האבל הפרטי. ופה אנחנו נכנסים לתוך סיפור אחד של משפחה אחת, שבעצם הם כל הזמן עם הציבור, וזה בא על חשבון האבל שלהם. טוב, לא שאנחנו, אנחנו רק בני אהרון, כי לאבא שלי קוראים אהרון, אבל בעצם הכי נפטר בערב בראשן הרמה, כן? אז חווינו, לא, ואנחנו לא אהרון ולא זה, אבל... ולא השנה. ולא השלו, לפני שנתיים, שנתיים וחצי כבר, ולאבא שלי יש ישיבה, האחים שלי ואבא שלי הלכו לרקוד בשמחת תורה. וואו. אוקיי? אז... אז פה במקום וידום אולי היה וירקוד אהרון, אבל אלף אלפי הבדלות, כן, אבל הערבוב הזה, כן, ולפחות, וכל הזמן כזה אמרתי, אני לא יודעת איך אנשים עושים את זה שבוע שלם, נגיד שיש לך לפעמים צריך את כל מה שאמרת לרגל, אבל כן התערבב לנו פה הלאומי והאישי, וזה, אבל זה הלכות הרבה יותר ברורות, אז זה קל, יחסית, כאילו. פה כשמדובר במלחמה שמתמשכת ומתמשכת, ועם שצריך איזושהי, מדי פעם העם צריך פוש חיובי או חיזוק חיובי, וגם יש את ההלכות הרגילות של החגים, כן? נכון. אנחנו כבר במלחמה כבר 76 שנה פה, זה לא שמשהו השתנה, כי יש משהו יותר קיומי ומפחיד, אבל המלחמה היא מלחמה, המלחמה היא כבר קיימת הרבה שנים, אז זה לא יודעת כמה השתנה פה, אבל מה שכן שמתי לב על המילה קצף שמופיע פה פעמיים, כן? הקצף של ויקצוף משה, כן? פתאום אחרי הכל, כן? מסדירים את הכל. ופרק י' פסוק ט' ז' משה קוצף על הבנים הנותרים, כן? אומר להם מה שעשיתם לא בסדר ואני לא מוכן לקבל את זה, אבל זה בעצם חוזר לאיזשהו, זה איזשהו השלמה של הקצף של, שכתוב פה ועל כל הידי קצוף, אחריכם כל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף אדוני, זה מפסוק ו'. חיים מאוד אוהבת לשים לב למילים שחוזרות, נכון? טוב, זה מהשפעת דוקטור יעל סיגנר. כן, אבל לנשיאת הידיים לעומת נשיאת הגופות, וכשדיברנו לפני, אז אמרת גם כן, זה מעניין שהמילה קצף חוזר פה. פתאום נכנסנו למשפחה של אהרון וראינו את הילדים שלו מתים, ואני חושבת שזה אולי אחד המקומות הכי אנושיים של משה רבנו בתורה. כלומר, אני מנסה להיכנס לתוך הסיטואציה, משה רבנו עבד כל כך קשה כדי לחפר על אבון העגן. ואחר כך כדי לבנות את המשכן, והוא מייצר פה פרויקט לאומי, ומוצא את כל הפועלים, ומדבר על התרומה, ואחר כך גם נותן דין וחשבון על התרומה, וכמה הוא התפלל כדי שיסלחו על אבון העגל, ועכשיו להתארגן לקראת שבעת ימי המילואים והיום השמיני, והוא נורא נורא פעיל, כלומר בשבעת הימים האלה, הוא מלביש את אהרון ואת הבנים, והוא מלמד אותם איך להקריב את הקורבנות, והוא מקריב את הקורבנות בעצמם, והוא עושה המון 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 דברים. הוא גם משה וגם אהרון. נכון, ואז מגיע יום השמיני, וזה אמור להיות איזשהו שיא של גילוי שכינה, ושהקדוש ברוך הוא מתחבר מחדש לעם ישראל וכו', ופתאום גילוי שכינה, ופח באים האחיינים שלו, הבנים של אהרון, שאהרון עצמו היה גם כן מובל, לא אכפת לי, אבל בעגל, ועכשיו באים הבנים שלו ודופקים את הכל מחדש, אני יכולה לדמיין את התסכול שלו. עכשיו בהתחלה משה רק אומר, הוא אשר דיבר השם בקרובה הקדש וכו', והוא בעצם עושה איזשהו צידוק הדין, ואיפה זה יוצא לו? שנייה אחרי זה, כשהוא בא לראות מה הם עושים עם השאריות של הקורבנות, ואומר אוקיי, את המנחה היה צריך לאכול, אכלתם, את השלמים היה צריך לאכול, אכלתם, רגע, סייר החטאת, מה קרה לו? למה לא אכלתם את זה? למה שרפתם את זה? עכשיו, האמת היא שבפרשה עצמה לא כתוב מה צריך לעשות עם הסייר, אבל הוא כנראה בנה על מידע קודם שהיה לו, והוא בא ואומר להם, איך יכול להיות שאתם לא עושים מה שצריך? אני זוכרת בזמנו למדתי את זה עם הרב דוקטור מרדכי סבת, הוא אומר, תמיד אנחנו חושבים על הסיפור של היום השמיני, שאסור להגדיל ראש, וצריך לעשות בדיוק בדיוק מה שאומרים לכם. והנה, נדב ואביהו לא עשו מה שאמרו להם, עשו יותר, עשו פחות, עשו אחרת, הם מתים. אז המסר הוא לא להגדיל ראש, לעשות רק מה שאומרים לכם. ואז בא משה ומתעצבן על אהרון, אומר למה אתה בכלל מפעיל פה שיקול דעת, למה עשית אחרת ממה שצריך. ומה שיפה זה שאהרון אומר לו, לא, אבל במקרה הזה, בסיטואציה הזאת, מה שאני עשיתי היה נכון. והוא מסביר לו למה. עכשיו יש פירושים שונים למה, זה לא משנה לי כרגע. מה שחשוב זה שמשה בא כבר עם כל הכעס.
בעצם התסכול, הרבה פעמים קורה שיש לנו המון חוויות שבונות אצלנו איזה סוג של חוסר שקט ונחת, ואז אנחנו מוצאים על מה להוציא את זה. ומשה, שוב, אני לא חושבת שהוא בהכרח התעצבן יותר מדי, אבל אני חושבת שזה יצא על רגע, שנייה, הרגע חטפתם בגלל שאתם לא הקשבתם לקדוש ברוך הוא ולא צייצתם, ועכשיו עוד פעם אתם לא מצייתים. ואז כשהאהרון מסביר לו, כתוב, וישמע משה ויתב בעיניו. כלומר, הוא זה שכעס, והוא גם זה שנרגע. הקדוש ברוך הוא כאילו מחוץ לסיפור. מזל שהקצף של משה לא הרג אותם גם. נכון. זה גם יכול לקרוא, כן? נכון, והוא מקשיב, והוא מקשיב. ובעצם אנחנו לומדים שלפעמים הקדוש ברוך הוא לא נותן את כל המידע, הוא לא אומר את כל ההוראות, והוא כן מצפה שלפעמים אנחנו נשתמש בשיקול דעת, ואנחנו נמלא את הפרטים החסרים לפי מה שנראה לנו נכון. ואז יש מסע ומתן של הלכה, ככה אומר הרמב"ן, שזה המסע ומתן של הלכה. ואז הדבר הנכון הוא רגע לנשום, לא לחשוב שכל האמת בצד שלך, לא לחשוב שזה שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא אומר שאחרים לא מדברים עם הקדוש ברוך הוא. ולהקשיב שנייה, ואני חושבת שיש בסיפור הזה משהו נורא נורא חזק. גם הוא חזק במקום הזה שכן יש מקום לשיקול דעת, וגם המקום של להקשיב, גם כשאתה משוכנע שכל האמת אצלך, ושאתה דיברת עם הקדוש ברוך הוא ואתה למדת את הכל, עדיין רגע לשמוע גם מה שיש לצד השני להגיד, ולפעמים וואלה גם נשתכנע. אני אשמחה שזה קרה, אחרת לא היינו פה. אבל מבחינת שבט הכהנים, לסיכום הפרשה, כן, הפסוק האחרון הוא, אני חושבת שהפרשה מדברת פה, ובעצם זו מסקנת הפרשה היא להבדיל. וזה מתחיל בסוף הפרשה, כן, להבדיל בין הטמא ובין הטהור ובין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא תאכל. וההבדלה הזאת היא גם כתובה מיד אחרי מות בני אהרון בפרק י' פסוק י', להבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור. ובעצם היום השמיני היה מובדל משאר ימים, בכל השבוע משה הראה לאהרון מה שאמרנו קודם, מה לעשות וכיצד להתנהל, וביום השמיני החלה איזושהי שגרה, ופה לצערנו נפלו נדב ואביהו. בגלל הטשטוש והאש הזרה והרצון שהם לקיים מה שהם צוו ולא צוו, אז פה זה בעצם כשאנחנו נכנסים כאן עכשיו לאיזושהי חיי שגרה או שגרת מלחמה מסוימת, כן, אז אנחנו רוצים להבדיל בין המלחמה, בין הקודש לחול, ואנחנו מחפשים את החידוש והשינוי, אבל מצד שני עדיין צריך לדבוק בפרטים הקטנים, וכן לחגוג את פורים, לחשוב איך אנחנו מציינים את יום העצמאות, ואיך אנחנו בתוך מבדילים. הוצאת החוצה משהו שלי היה נורא נורא משמעותי, כלומר, עצמת לב שבעצם מסיום היום השמיני, אירועי היום השמיני, הכהנים מקבלים תפקיד להבדיל בין הקודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור, ובגלל זה אנחנו מתחילים עם כל הדיני טומאה וטהרה, ובסוף כל פעם יהיה לנו להבדיל בין הטמא ובין הטהור, וזה קשור קצת לעובדה שבאמת ביום השמיני הם לא ידעו להבדיל, הם לא עשו את הבדלות. הכל ניתן להם בקפה, במגע של כסף, הם לא ידעו מה לעשות הרי. אוקיי, אבל אני אומרת, חלק מזה אפשר להגיד, זה איזושהי סוג של אמירה, אתם פישלתם, כי לא ידעתם לשמור על הגבולות. אז לפני שנרשה לכם להיכנס שוב אל הקודש, כשנגיע לפרשת אחרי מות, והכניסה מחדש של הקודש בתיאור עבודת יום הכיפורים, עד שנרשה לכם להיכנס מחדש אל הקודש, קודם כל תלמדו לעמוד על הגבולות, לדעת מתי כן ומתי לא, מה הקדוש, מה לא קדוש, מה טמא, מה טהור. כלומר, איזשהו סוג של רגע, אתם טשטשתם גבולות, בואו נעמוד על הגבולות. אבל יש פה משהו לדעתי הרבה יותר עמוק. כי לצד זה שאומרים להם להבדיל בין הקודש ובין החול, כתוב וגם הוא להורות את בני ישראל. זאת אומרת, אני מרגישה שיש משהו ביום השמיני הזה שהבעיה העיקרית, שוב, נדב ואביהו אפילו שיקול דעת והוא לא היה נכון. ואהרון הפעיל שיקול דעת והוא כן היה נכון. מתי זה נכון ומתי לא נכון. אז אני חושבת שחלק מהנקודה פה, זה שנדב ואביהו התחברו לקודש, לא יודעת אם מותר להגיד את זה, כן, הפרשנים נתנו כל כך הרבה סיבות, אבל נדב ואביהו התחברו לקודש, כי הם הרגישו שהם קדושים יותר, והם ניצלו נקרא לזה את התפקיד, כדי להתקדש עוד ולהתקרב עוד יותר. ובא משה ואומר להם, התפקיד שלכם של כהנים, זה לא כדי שאתם תתקרבו יותר לקודש, אלא כדי שאתם תורו את בני ישראל, כדי שהקודש, כן, ההוראה היא המשמעותית, ואני חושבת שגם עם אהרון, הסיבה שהוא לא אוכל מסעיר החטאת, הוא אומר, אני לא יכול לחפר במצב שלי על בני ישראל, אבל המבט שלו זה לא איך אני נהיה יותר קדוש, אלא איך אני בתוך התפקיד שלי פה בשביל עם ישראל. עכשיו אני אגיד את זה ממש ברמז, אבל אני חושבת שזה מאוד נוגע לחיים שלנו היום, אנשים שחושבים שהם בני לוי, אנשים שחושבים שהם כהנים, האם הם שם רק בשביל העולם הפנימי הרוחני שלהם, שהם יתקרבו עוד ועוד אל הקודש, ועבודת השם שלהם תהיה עוד ועוד יותר טובה, בוא נגיד לפעמים אפילו קצת אם יש זרה, בסדר, אבל לא רוצה להגיד את זה עד כדי כך, אבל התורה אומרת, שלא יאכלו אותך,
כן, אבל התורה אומרת, התפקיד שלכם ככהנים היא להורות את בני ישראל, המבט צריך להיות כלפי חוץ. אתם קיבלתם את התפקיד שלכם לא בשבילכם, אתם קיבלתם את התפקיד הזה בשביל עם ישראל. אז אם אתם לוקחים לעצמכם עוד ועוד בשביל עצמכם, אתם תמותו מזה. אתם לוקחים לעצמכם שיקול דעת כדי להורות את בני ישראל ובשביל להיות פה בשביל עם ישראל, זה המקום שוישמע משה ויתב בנה. ואתם צריכים, זה לא רק לדעת להבדיל, זה לדעת גם להיות שם בשביל אחרים. טוב, זה תמיד יותר קשה, ואני, בפרשת החודש, כן, אנחנו עוברים עכשיו למפטיר, יש פה שוב איזושהי חזרה להבדלה הראשונה של עם ישראל, כן, החודש הזה לכם, זה מבדיל אותנו בין העמים, כן, זה גם עוד אחד מהדברים, חוץ מהמאכלות השונים שאנחנו אוכלים, האנשים שאנחנו מתחתנים איתם, ואיך אנחנו מתחתנים איתם, אז גם הזמנים שלנו, כן, הזמנים המקודשים שלנו, תוכלו לקרוא את זה בספר של הדינה, בעזרת השם, ושבוע שעבר דיברנו על הקורבנות והמשיכה במצרים, על הבתים, היה ממש כמו שהבית היה הקורבן, כן, אם אני... המזבח. המזבח, כן. ויתר האנשים במצרים, כן, המצרים הקריבו את הקורבנות חיים, מכת בכורות, וזה איזשהו, ההכנה ליציאת מצרים הייתה מהחודש הזה. ומכאן לעם ישראל יש איזה זמן קבוע והם שונים, וזו בעצם המצווה הראשונה שעם ישראל מצווה בה כעם. ומתחילת כל המפטיר הזה, כן, יש איזה 20 פעמים שכתוב בו לכם. ואני חושבת שזה הזמן שלנו, והקדוש ברוך הוא נתן זה לעם ישראל בשבילו לייחד אותו, וגם לייחד את הזמן שלו, שהוא מעל איזשהו זמן מסוים שהוא עם ישראל. כלומר, בסוף, למרות שיש לנו נגיד כהנים, שהם אלה שמקריבים את הקורבנות, קודם כל הקורבן הראשון היה של כל אחד ואחד. כלומר, הכניסה לעולם הקודש הוא כניסה לכל אחד מעם ישראל, ומי שבוחר להיות חלק מעם ישראל, ולהתחבר אל הקדוש ברוך הוא. אני גם מאוד אוהבת את זה שבקורבן הפסח יש לנו פה איזושהי סגירת מעגל למקום האישי לעומת הלאומי. יש משהו מאוד יפה בקורבן הפסח שהוא מאפשר את הגישור. כלומר, אהרון אין לו אישי, והלאום היה צריך לבכות בשביל אהרון. אבל בקורבן הפסח אנחנו עובדים במעגלים של התייחסות. כלומר, יש את הבית האישי שלי ששמים את הדם על המשקוף, ויש לי את המשפחה שאיתה אני אוכלת את הקורבן, או מצרפת את השכן או הקרוב אליו, נכון? וביחד אנחנו מייצרים איזשהו עם גדול יותר. אני חושבת שבתקופה שלנו עכשיו, שוב, יש אנשים שהם עסוקים רק בעבודת הקודש, והם נלחמים ואחרים צריכים לבכות בשבילם. אבל באמת, גם בתוך המעגלים של האבל, זה באמת נכון, אנחנו מתאבלים על אלה שהכי קרובים אלינו, ואל השכנים שלנו, שאנחנו מכירים, וצריך להיזכר בסוף שזה לא ייווצר מעגלים עם חיץ ביניהם, אלא להגיד זה נכון, זה טוב שיש מעגלים של השתייכות, אבל הם כולם בסוף נבנים כדי שנהיה לכדי עם אחד. אני רוצה שאנחנו נשלים בהפטרה, ההפטרה כמו שאמרנו היא בעצם מתכתבת גם עם הפרשה שלנו, למרות שהיא לא ההפטרה של הפרשה שלנו, כי היא מדברת, על חנוכת המקדש של יחזקאל בתחילת חודש ניסן, כמו שיש לנו את היום השמיני בחודש ניסן, והיא גם מדברת על קורבן הפסח העתידי. החידוש של יחזקאל זה המקום של הנשיא בפנים. הנשיא הוא זה שמקריב קורבנות עבור העם. מבחינתי יש פה באמת תיקון לכל מה שדיברנו עליו, על המקום הזה שמצד אחד אנשי ציבור, יש בזה זכות מאוד גדולה, גם הרבה כבוד למי שאוהב את הדברים האלה, הרבה כבוד, הרבה תחושת משמעות ותחושת חשיבות וכו'. לשבת במזרח. כן, ויש אנשים, אני לא יודעת, לא תמיד כולם נוח להם עם זה בהתחלה, אבל יש כאלה שכן מתרגלים לזה אחר כך, אנחנו מקורות את זה משאול המלך נגיד, בסדר. יש אנשים שמראש, זה מה שהם רוצים, הם חולמים להיות מפורסמים, משפיעים, מנהיגים, בסדר, כל אחד והחלומות שלו. אבל צריך לזכור שזו חיות נורא גדולה. והנשיא, המקום שלו הוא שהוא מצד אחד יש לו את הזכות להיות, יש לו את הקורבנות המיוחדים שלו אצל יחזקאל, אבל הוא באמת פה בשביל לשרת את העם, ואני חושבת שזה... הוא גם נבחר עם, זה לא כמו, זה לא כמו כהן. נשיא מבית לא. דוד, בואי, אוקיי. לא בטוחה. אבל כן הוא צריך לקבל את האישור של העם. אוקיי, יש דמוקרטים. הדמוקרטיה של התנך היא שאת מי שלא כן. אוהבים מוציאים להורג, בסדר? אבל עדיין זה אומר שצריכה להיות הסכמה. למלוכה, בסדר? לאורך כל התנך אנחנו רואים שיש איזושהי משמעות של גם הסכמה למי הולך להיות, גם מבית דוד, מי מבית דוד הולך להיות וכו'. ואני חושבת שיש פה איזושהי סגירת מעגל בסופו של דבר שהתורה מכוונת אותנו לזה שהנהגה זאת לא רק זכות, זאת אחריות מאוד מאוד גדולה, והשאלה איפה הלב שלך? את אוהבת לחזור ללב כל הזמן, אבל השאלה היא באמת איפה הלב שלך? אם הלב שלך זה איך אני מקבל יותר ויש לי זכויות יותר ואני יותר קרוב אל הקודש ואל ההנהגה וכו',
או איך מה שאני עושה משרת בסופו של דבר את העם. כן, ואם נחזור לשמיני, לשביעי, אז פה עם החודש, כן, אז אני באמת תפילה שנמצא איזה תאריך סוף וגאולה למלחמה הזאת, ותפילה לשחרור החטופים, הצלחת החיילים, רפואתם. חזרת המפונים. חזרת המפונים. ואני מזמינה אתכם להיכנס לאתר של מתן, להצטרף לימי עיון לכבוד הפסח, ושיהיה שבת שלום. תודה רבה.